בתור ישראלים אנחנו יכולים לקנות את הבית בדרך די פשוטה, לא כזה מורכב. אבל ברגע שאנחנו רוצים למכור את הבית, אז התהליך קצת שונה. נכון, האמריקאים מגדירים את זה, יש חתימה דיגיטלית. כשאתה קונה את הבית, אתה בעצם חותם על מסמך, אתה יכול לחתום דרך הטלפון, דרך המחשב. זה מאוד פשוט, כי כספים מגיעים. כמה פעמים יקרה מצב שמישהו מעביר כסף בשביל לקנות בית למישהו אחר, אז זה די פשוט, אין להם בעיה. מהבחינה ההפוכה, למכור את הבית, אז מן הסתם הם צריכים כבר יותר להקפיד על הבירוקרטיה. מכירה של בית, קוראים לזה חתימה רטובה. בעצם העורך דין ישלח לכם מסמך, ואתם צריכים ללכת פה בארץ לנוטריון, שהנוטריון יזהה אתכם, ולצערנו הם רגילים לנוטריון בארצות הברית, שהוא נמצא בכל מקום, בסניף דואר, בסניף של פדקס, כנס, שלם לו 15 דולר, הוא חותם שזה אתה, ואתה הולך, פה בארץ זה עולה את ה-300 שקלים, סתם אני זורק מחיר, זה 250, 300, לא משנה, והוא צריך לחתום על המסמך ולזהות אתכם. אז צריך לקחת את זה בחשבון, כי כשאתם קונים בית, אז הכל נראה פשוט לפעמים בקנייה, במכירה זה טיפה יותר מורכב. כמה דברים שיכולים להיות מורכבים במכירה, אחד זה חתימה רטובה, כמו שאמרתי, ואם אתם עוד בן אדם, אז גם הוא צריך לחתום מול נוטריון, אז זה יכול להיות אתה ובת זוג שלך, אוקיי? ונושא של העברות כספים. אוקיי, העברות כספים בדרך כלל חברות הטייטל לא יודעות להתמודד, אתה אומר להם, תעבירו לי את הכספים לישראל, כי אתה העברת כסף מישראל לשם. הם לא תמיד רגילים לזה, אז תדעו שעם לחץ מתון, הם כן עושים את זה. הם יודעים לעשות את זה, הבנקים יודעים להתמודד עם הדברים האלה. פשוט לחץ מתון. גם אם החשבון הוא חשבון LLC, קרה לי מקרה כזה, והמשקיע צריך את הכסף פה בארץ, הוא פשוט שלח להם את ה-Operation Agreement, את המסמכים, שיראו שהוא באמת הבעלים של החברה. אם תעודה מזהה, אמרו להם, בבקשה, תחזרו לי את הכסף פה לארץ. הם ביקשו את המסמכים המתאימים, והבנק בעצם מחזר לו את הכסף פה בישראל. אגב, כן, מעניין בתוך הנושא הזה של עברת, של מכירת בית, זה שאם הישראלי לא נמצא בישראל, אוקיי, זה גם מקרה שקרה לנו בעצם, אז מה שמומלץ לעשות זה קודם כל לדבר עם החברת הייטק שאתם מכירים ולשאול אותם מה אתם ממליצים. הרבה פעמים הם ראש קטן, הם יגידו לכם, אין לי איזשהו פתרון, תעלו אתם את הרעיון, קרה לי מקרה כזה ובאתי לעורך דין ואמרתי לו, אוקיי, יש בית שאנחנו צריכים למכור, אבל בעל הבית טס עכשיו לחופשה לכמה חודשים, מה אנחנו עושים? בעצם אמרתי לו, תקשיב, יש פתרון, אולי לתת למישהו קרוב משפחה, איפוי כוח, נוטריוני או עורך דין, לא משנה, ובעצם הוא יעשה את החתימות אחר כך, אז הוא אומר, כן, זה אפשרי, ובעצם הוא מוציא מסמך שמאפשר לעשות את הדברים האלה. זה דווקא מה שנתת, משהו שהוא חשוב דרך אגב, וחשוב לזכור אצל האמריקאים, כיוון שהתרבות היא שונה, הם יחסית ראש קטן בהרבה מקרים, פשוט אתם תחפשו את הפתרון, תשאלו אותם אם זה לג'יט, אם זה חוקי וזה בסדר, והרבה פעמים אפשר לעשות את זה. עוד משהו קטן, העברות כספים לחול. קורה לי מקרה שאתה רוצה לחכות להד וואן, ובינתיים אתה מגלה שהדולר מתחיל לעלות, וקרה לי מקרים כאלה. פשוט הוצאנו מסמך מעורך דין שאפשר כבר להעביר את הכספים, בבקשה להעביר את הכספים למשרד עורכי הדין טייטל, שהכספים יהיו לצורך רכישה של בית ספציפי, ופשוט הם ישבו אצל העורך דין עצמו. אופציה נוספת כמובן להמיר את השקלים בארץ לדולרים, יותר פשוט, אבל אפשר לפתור את הבעיות האלה. הפתעות קטנות, קונדסון אוהב לעשות הפתעות. דבר נוסף ומעניין זה שיש אזורים שבהם יש HOA. HOA זה Home Owner Association, זה סוג של ועד בית שלנו, אבל זה ועד שכונתי, ולפעמים יש שם גם קונדסנים קטנים. כן, צריך להבין קודם כל בנושא של HOA שבעצם, אתם בדרך כלל תדעו בזה מראש, זה יכול להיות קשור, כמו שהוא אמר, לקונדואים, לכמות, מספר מגורים ביחד, יכול להיות גם שכונה. יש שכונות שהן יחסית מוגדרות שכונות סגורות, ויש שם ועד בית, התשלום בדרך כלל בשכונות נמוך יותר, והוא מקפיד על גיזום הדשא ודברים כאלה, הכל מוגדר מראש, אבל בוא נגיד מקרים שקרו עם ועד בית, איזה הפתעות יכולות להיות בוועד בית? קודם כל להקפיד על תשלום של ועד בית, אוקיי? תבקשו, אם אתם מכנסים לעסקה, תשאלו מי משלם את ועד הבית, כי מי שמשלם זה בדרך כלל בעל הבית, אבל מי פיזית משלם? כי לא תמיד החברת ניהול יודעת את זה, אתם צריכים לסגור את החברה, אתם משלמים מהשכירות שלי את ועד הבית. יתרונות בוועד בית שבאמת כל הצד החיצוני מתוחזק, אוקיי? חסרונות שלא תמיד אתם שולטים בוועד הבית. מה הכוונה? ועד בית בשכונות כמו קונדואים, אני קורא לזה כמו מרלוס פלייס כזה, אזור כזה סגור ויפה, לא תמיד זה יפה, כן, אבל אזור סגור, יכולה להיות ישיבה של ועד בית פעם ברבעון, והם מחליטים עכשיו, אנחנו, מקרה שקרה לי, אנחנו עכשיו הולכים לעשות שביל גישה חדש, זאת אומרת, את האספלט הם הולכים לחדש. כל דייר צריך לשלם בעצם $400. עכשיו, הם אומרים לך, יש פגישה בתאריך הזה והזה, תגיע. איך תגיע? המשקיע יושב בארץ, זה קצת יותר בעייתי. מה שקורה בדרך כלל, אין לך סיי, בדרך כלל לא תמיד, כן? תלוי מי המייצג שלך ואם הוא יכול להגיע. ואז בעצם אתה מקבל סוג של כנס, אומרים לך, תשלם, כולם משלמים עכשיו $400, ואתה כבעל בית משלם $400, ואנחנו עושים בשביל גישה. יתרון באמת, שזה מעלה תאריך של המקום, החיסרון שיצא לך כסף מהכיס שלא תכננת. אז זה קונדסון כוועד בית.